שלום לכן נשים יקרות, מה שלומכן היום? אני רוצה להקדיש היום את השיעור בעצם לפרשת ספר דברים וגם לשבת חזון שבעצם קרבה ובא, וזאת שבת מאוד מאוד עוצמתית. כמובן שהשיעור מוקדש לחיילינו והצלחתם בכל המלחמות מול הצורר הפרסי וכל החמאס. לא נציין את הצוררים שלנו, השם יעשה את העבודה ואנחנו כבר נצליח בעזרת השם. וכמובן להחזרת כל השבויים ולעילוי נשמתה של ראיסה בת ברוניה וברוניה בת מויטל וסימיון בן חיה, תהיה נשמתם צורה בצרור החיים, ובעזרת השם יבנה בית המקדש ואנחנו כולנו נלך אליו במשיח צדקנו במהרה בימינו, אמן. אתם יודעים שאנחנו עכשיו נמצאים בתקופה של 9 הימים, אנחנו מאוד קרבים לתשעה באב, אבל בעזרת השם יהפכו הימים האלה לששון ולשמחה, ואנחנו כולנו נצעד בכיף ובשמחה אל עבר בית מקדשנו, אמן. אז פרשת במדבר, בעצם משה רבנו אמור כבר ללכת לעולמו והוא לא נכנס לארץ, והוא מסכם את כל מה שהוא עבר עם עם ישראל במדבר, והוא מספר להם על 40 השנה, והוא פונה אליהם ואומר שהם התעכבו מדי. יותר מדי זמן הם היו סביב הר סיני, ועכשיו הגיע הזמן לעשות את המעשה ולפעול. הוא פונה אליהם והוא אומר להם, יותר מדי זמן ישבתם סביב ההר, יותר מדי זמן נהניתם מזיו השכינה והקדושה, עכשיו הגיע הזמן לצאת לעולם האמיתי. אז איך זה בעצם פוגש אותנו בחיים, כל האמרה הזאת וכל הפנייה הזאת? זה לא שמשה בעצם מגיע מנקודת מבט של ביקורת, שיפוטיות, אלא משהו שאמור לדחוף את עם ישראל לחיים עצמאיים יותר, לחיים שבהם הם צריכים גם להתמודד עם ניסיונות, עם קשיים, ובסופו של דבר לגדול מהם. אז מה איתנו? בדרך כלל החיים שלנו פשוטים או שהם מלא אתגרים? כשאנחנו פוגשים את האתגרים, האם אנחנו מעדיפים להישאר בסביבת הנוחות שלנו או להתמודד? כמובן שרובנו מתמודדים, אפילו אם אנחנו מעדיפים להישאר בסביבת הנוחות, ואז בעצם אנחנו רק גדלים מזה ומתפתחים מזה, וזה בעצם למה שהתכוון משה. הוא אמר להם, מה לכם שבת בהר הזה? סעו לכם, קחו את עצמכם בידיים ותצאו מסביבת הנוחות שלכם, כי אדם שנמצא כל הזמן בסביבת הנוחות שלו, הוא לא משיג דברים בחיים, הוא לא מגיע לשום מקום, והוא מפספס את הדבר העיקרי, הייעוד שהגיע בשבילו לעולם הזה והתיקון שהוא צריך לעשות. ובעזרת השם אחרי 120 שנה כשנשמתו תעלה אל הבורא, אל היוצר, ישאלו אותו, למה לא עשית את זה ואת זה? והוא יבין שהוא פספס. אבל כאן זה עולם המעשה. כל הזמן אנחנו מתמודדים עם אתגרים, כל הזמן, ותאמינו לי, יש לכם את הכלים, יש לכם את היכולות. למרות שהמצב עכשיו נראה מפחיד, ובאמת יש כל מיני איומים מפה ומשם, אבל בורא עולם נתן לנו גם את הכוחות ואת היכולות להתמודד עם כל מצב בחיים. אז זה בדיוק מה שאומר משה בפרשה, שבני ישראל צריכים לעזוב את סביבת הנוחות, וכרגע זה לא שהם לא ייהנו מזיו השכינה ולא שבורא עולם יעזוב אותם, אלא להחזיק בחוט האמונה ולהמשיך להילחם ולהתנסות בניסיונות על מנת לגדול ולהתפתח ולצמוח.
כי רק בן אדם שנתקל באתגרים ובניסיונות הוא צומח, במיוחד יהודי. דבר נוסף, רציתי לדבר איתכם על פרשת חזון. פרשת חזון היא בעצם קרויה על שם מחזה. הולכים להראות לכולנו מחזה. איזה מחזה? מחזה של כל הבקשות שלנו, אבל באמצעות בית המקדש השלישי הבנוי. בעצם הולכים להראות לנו את בית המקדש. ישנו משל אחד שמספרים שאבא אחד תפר חליפה לבן שלו, והבן לכלך אותה וקרא אותה, ואז האבא לא התייאש ותפר עוד חליפה, וגם את זאת הוא לכלך וקרא. אז בפעם השלישית כבר אבא תפר את החליפה והכניס אותה לארון תחת מנעול, ופעם בשנה הוא מראה לבן שלו את החליפה וסוגר את הארון. אז בית המקדש השלישי בעצם הוא כבר בנוי והוא נמצא בשמיים. ומה אבא מראה לנו? אבא שבשמיים הוא מראה לנו שפעם אחת היה חורבן בית ראשון, פעם שנייה היה חורבן בית שני, ופעם שלישית הוא כבר בנה לנו את הבית. אבל רק בשבת חזון הוא פותח את הארון, נותן לנו לחוש, נותן לנו את היכולת לדמיין, וגם מראה לנו את כל מה שאנחנו שואפים אליו. מישהי שאין לה ילדים שואפת להיכנס להיריון, ומישהי שרוצה פרנסה, אז היא תראה איך היא פתאום נהיית עשירה. אבל בשביל להשיג את כל זה אנחנו צריכים להתאמץ ולא לקרוע או להרוס את החליפה שבורא עולם רוצה לתפור לנו, וכמובן לעמוד בניסיונות, שבדיוק על זה מדברת פרשת דברים. אז בעזרת השם שיבנה בית המקדש במהרה בימינו, ותן חלקנו בתורתך, שנגיע לכל המחזות הטובים שלנו באמצעות התיקונים ונצליח, ושיהיה שבת שלום ומבורך, ושיהפכו ימים אלה לשמחה גדולה. לגבי האיום האיראני אין מה לפחד. אנחנו עם יהודי, לנו יש בורא עולם והוא שומר עלינו מכולם. הרבי מלובביץ' הבטיח שהארץ שלנו היא המקום הכי בטוח בעולם. הצורר הפרסי המן רצה להשמיד את כל היהודים באותו יום. עם זאת הוא לא הצליח, כי הוא לא חישב נכון את התאריכים. הוא חשב שמושיעם של ישראל נפטר באותו תאריך, אבל הוא לא חישב שמשה רבנו גם נולד באותו תאריך. ולכן מה שחשוב לדעת זה שגם האיראנים הם פרסים, והם חושבים שתשעת הימים זה הימים הנוראים עבור עם ישראל, ושזה נחרב בית המקדש. אז בעצם בית המקדש אומנם נחרב, אבל הם לא חישבו שמשיח נולד באותו זמן. וכל פעם שנחרב בית המקדש נולד משיח חדש. אז בעזרת השם הם יעשו לנו שמחה גדולה. שיהיה שבת שלום ומבורך.